טוב, אז לכולם, אני אריאל, ואתמול היה לי יום הולדת, תסתכלו. זה הדבר הראשון שהכנתי, דג. הדבר השני זה לבובו, חמוד כזה, חמוד. סוסון ים, חמוד. הם כזה של הסוואנה, מי שמכיר את הסוואנה, הכנתי. חמוד. לוי מאחור הצהובי כזה, חמוד. כזה חמוד. תקפה מיוחדת, חמוד. דולפין מיוחד, מאוד חמודי. חד קרן, חמודי. מאחורה. ככה מימיני, חמוד. אתם רוצים חלק 2? לא נראה לי, אבל נמשיך. חד קרן מיוחד, חמוד. מיוחד כזה חמוד סוניה. אוקיי, זה אני אשמור לכם לסוף. צטרפה חמודה. ככה אני. עוגת לב כזאת. חמוד. עוד צטרפת עוגה. עוד צטרפת עוגה באותו צבע. עוד צטרפת עוגה באותו צבע. עוד לב. עוגה באותו צבע, הנה תסתכלו. עוד צטרפת עוגה ועוד צטרפת עוגה, אבל לא באותו צבע. עוד צטרפת עוגה אחת. עוד צטרפת עוגה צבעונית. סטיאצ'ה, מישהו רואה את סטיץ'. זה סתם. סוסון ים כזה מיוחד. דולפין צהוב. עם כוכב ים כזה מיוחד. סוסון ים. מי שרואה כבר, הצלחת שלי מלאה. כן, וגם זה מסבון. וזה. עוד כזה. צו ים נופל לי מרוב שיש לי כל כך הרבה. דגיגון כזה מיוחדי. עוד 2 כאלה מיוחדים. מיוחד, גדלם, יש לי סדר קטן. סוסון ים אין לי כל כך מקום, אבל אני אכניס, אבל נופל לי כבר דברים.